שלום לכם, ברוכים הבאים לסופר יוטיובר. אנחנו חברת סטארט-אפ המפיקה סרטוני תדמית לעסקים, מוסדות וגופים שונים. וזה לא הכל, איתנו תקבלו קידום מקצועי ברשת בכל פלטפורמה אפשרית. ליווי אישי ומקצועי יפיק לכם את הסרט הטוב ביותר. יותר ממיליון צפיות ביוטיוב, אלפי מנויים, ותיק עבודות מלא עם חברות מובילות בישראל. לפרטים נוספים, צרו קשר בפרטים על המסך.